אני עדי, מטופלת של דוקטור ברימן. לפני שנתיים הגעתי אליו אחרי טרגדיה שפקדה אותי. לידה בשבוע 38, לידה של עובר מת, שמוגדרת לידה שקטה. הגעתי לדוקטור ברימן הן לטיפול בפן הנפשי והן לטיפול בפן הפיזי, כי זו לידה שלא הייתה יזומה. שהייתה יזומה, סליחה, וכללה גם אפידורל, שאחריו אני בכל אופן רגילה לחוות כאבי תופת בגב מספר שבועות אחרי הלידה. חייבת לציין שגם בפן הנפשי וגם בפן הפיזי מהר מאוד חזרתי לעצמי אחרי מספר קצר של טיפולים, והיום, שנתיים אחרי, אני אחרי לידה נוספת של ילדה בריאה. חודש אחרי הלידה הגעתי לדוקטור ברימן לפני שבוע, כששוב תקפו אותי אותם כאבים של אחרי הלידה, ככל הנראה כתוצאה מהאפידורל גם הפעם. והיום אני הולכת וללא כאבים, נהנית מכל רגע אחרי כל טיפול של דוקטור ברימן.